בוקר טוב, אנחנו בעיר דבריה, עיר הקודש, בדרכנו לתנא הקדוש, רבי עקיבא. גן הר ציון של התנא הקדוש רבי עקיבא. זו הכניסה.
נקרא פרק מתהילים שחבר אותנו לתנא הקדוש, רבי עקיבא. רננו צדיקים באדוני אלי שרים נא ותהילה. הודו לאדוני בכינור בין אבל עשור זמרו לו. שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה. כי ישר דבר אדוני בכל מעשה ובאמונה. אוהב צדקה ומשפט, חסד אדוני מלא הארץ. מדבר אדוני שמיים נעשו, ורוח פיו כל צבאם. כונס כנד מהים, נותן באוצרות תהומות. יראו מאדוני כל הארץ. ממנו יגורו כל יושבי תבל, כי הוא אמר ויהי, וציווה ויעמוד. אדוני הפיר עצת גויים, הנה מחשבות עמים. עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני אלוהיו, העם בחר לנחלה לו. משמיים הביט אדוני, ראה את כל בני אדם. ממכון שבטו ישגיח אל כל יושבי הארץ, ויוצר יחד ליבם, המבין את אל כל מעשיהם. אין המלך נושר ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שכרסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. הנה אין אדוני אל יראיו, למייחלים לחסדו, להציל ממוות נפשם ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגננו הוא, כי הוא ישמח ליבנו, כי בשום קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יכלנו לך. שלושה פסוקים מהזוהר הקדוש, מאור של רבי שמעון, תלמידו של רבי עקיבא, שהאור של רבי שמעון התגלה בכל העולם. והבה נטיל תעין בקסמין וחרשין, 600 רכב בחור, דהבו ברירן, לקבל יהוד ישראל וכל רכב מצרים, כל חד וחד תעין בחרשוי וכל בוי, לא הבו חכמין במצרים, דלת תעין תעונין דקסמין וחרשין. ושלישים על כולו מי ושלשים, אל הזינים ותחרישים לגליפן בתלת תלתת, ושמהן דמסעבו הבו, בעדוון דתלת תלת, כולו גלפיק בכסירים מזיינן בגוונה דלילה, למבלה זיונים כסירים, לגבי הול ישראל, על כולה כתיב דהה הייתה נטל על כלה, בגיל שיצא לון לישראל, וכולו אבו זינים משריין על כולה, דעבד נטל הגעימוד ישראל. ויחזק אדוני את לב, ויחזק אדוני את לב פרעה, וירדוף אחרי בני ישראל, בני ישראל יוצאים ביד רמה, אלא ביד רמה, היא יד הכתיב בי, ויר ישראל את היד הגדולה, והיא יד הגדולה, היא יד רמה. נדליק נר לתנא הקדוש, רבי עקיבא, לברכה והצלחה לכל עם ישראל. אמן.